אז בואו נחזור בזמן. מלחמת העולם השנייה הרגע נגמרה. העולם נושם לרווחה, אבל כאן, בארץ ישראל, תחת שלטון בריטי, אין שום רווחה. להפך, מתחילה להתבשל סערה חדשה. זה הסיפור על המאבק לעצמאות. מאבק שהיה לא רק נגד הבריטים, אלא גם מאבק פנימי, כואב, בין יהודים ליהודים. וכדי להבין באמת את עומק הסיפור הזה, את הדחיפות, את הזעם, אנחנו חייבים להתחיל שם, באירופה הרוסה. עבור ניצולי השואה, הניצחון על הנאצים לא היה סוף הסיפור. למעשה, זאת הייתה רק ההתחלה של מאבק חדש, מייסר לא פחות, המאבק להגיע הביתה, לארץ ישראל, רק כדי לגלות שהדלתות פשוט נעולות. והתחושה הזאת של דלתות נעולות, היא לא הייתה סתם דימוי, כן? זאת הייתה המציאות, מציאות פוליטית אכזרית שהגדירה את כל התקופה. הייתה תקווה גדולה ביישוב היהודי שאחרי המלחמה, הבריטים יבטלו סוף סוף את הספר הלבן, את החוקים האלה שאסרו על יהודים לעלות או לקנות קרקעות. אבל אז הגיעה המציאות. לא רק שהם לא ביטלו את המדיניות הזאת, הם החפו אותה בכוח גדול עוד יותר. תחשבו על תחושת הבגידה. זה הרגע שבו ההבנה מחלחלת ביישוב כולו. דיבורים כבר לא יעזרו. הגיע הזמן לפעול. אבל מה זה אומר לפעול? ובכן, פה הסיפור מתחיל להסתבך. כי היו 3 מחתרות עיקריות, ולכל אחת הייתה תפיסת עולם שונה לגמרי. הייתה את ההגנה, הזרוע הצבאית של הנהגת היישוב, הגוף הממלכתי. והיו את הפורשים, הצה"ל, שהיה הרבה יותר לוחמני, והלח"י, שהיה הקיצוני מכולם. הם חשבו שההגנה פשוט רכרוכית מדי. 3 גישות שונות מאוד, אבל בסופו של יום מטרה אחת ברורה, לגרום לבריטים לארוז וללכת הביתה. ופה קורה משהו באמת מדהים, משהו שאף אחד לא ציפה לו. למרות היריבות המרה, למרות החשדנות העמוקה, האכזבה מהבריטים הייתה כל כך גדולה, שהיא דחפה את האויבים המושבעים האלה לעשות את הבלתי יאמן. באוקטובר 1945 הם מקימים גוף משותף, תנועת המרי העברי. עכשיו, חשוב להבין, זה לא שהם פתאום התאחדו והפכו לארגון אחד, ממש לא. זה היה יותר כמו חמ"ל משותף. ההגנה, האצ"ל והלח"י הסכימו לתאם את הפעולות שלהם נגד הבריטים. כל פעולה הייתה צריכה לקבל אישור מוועדה סודית כדי לוודא שכל מכה תהיה מתואמת ויעילה ככל האפשר. והאסטרטגיה מאחורי האיחוד הזה הייתה די גאונית אם חושבים על זה. זה לא היה רק בואו נפוצץ דברים. המטרה הייתה להציג חזית אחידה לעולם, לבסט את הפעולות הקיצוניות של הפורשים כדי שלא יזיקו למטרה הכללית, ובעיקר להפוך את השהות של הבריטים בארץ לבלתי נסבלת ויקרה מדי. והתנועה הזאת לא בזבזה זמן. היא יצאה לסדרה של מבצעים נועזים כמו ליל הרכבות ששיתק את התחבורה הבריטית. אבל גולת הכותרת, יצירת המופת של התנועה, הייתה ללא ספק ליל הגשרים. תארו לעצמכם, בלילה אחד, בתיאום מושלם, כוחות הפלמ"ח מפוצצים 11 גשרים בכל רחבי הארץ. הם פשוט ניתקו את המדינה מהשכונות שלה. המכה הצבאית והמורלית לבריטים הייתה אדירה. אבל כמו שקורה הרבה פעמים, הצלחה כזאת יש לה מחיר. וברגע הזה, תנועת המרי העברי בעצם האירה דוב משנתו. והתגובה הבריטית, כשהיא הגיעה, הייתה כל מה שאפשר היה לצפות. מהירה, אדירה וחסרת פשרות. המבצע הבריטי הזה קיבל את השם השבת השחורה, וזה היה בדיוק זה. שבת קודרת ליישוב. אלפי חיילים בריטים פשטו על עשרות יישובים, עצרו את כל צמרת ההנהגה, החרימו טונות של מסמכים, והדובדבן שבקצפת מבחינתם היה שהם גילו את מחסן הנשק הסודי והמרכזי של ההגנה. זאת הייתה מכה נוראית. עכשיו, הנהגת היישוב אמרה, רגע, בואו נרגיע, נחשוב מחדש. אבל אצל הפורשים לא היה על מה לדבר. מבחינת האצ"ל, השבת השחורה הייתה הכרזת מלחמה, ועל מלחמה צריך לענות במלחמה. הם שלפו מהמגירה תוכנית ישנה ונועזת, לפגוע בלב העצבים של השלטון הבריטי, מלון המלך דוד בירושלים. והתוצאה הייתה קטסטרופה. 82 הרוגים, לא רק בריטים, גם ערבים וגם יהודים. המספר הזה, 82, הוא לא סתם מספר. זה היה קו פרשת המים. הרגע ששינה את כל מהלך המאבק. הפיצוץ הזה היה הקש ששבר את גב הגמל. הנהגת היישוב הייתה מזועזעת עד עמקי נשמתה ובינתה את הפעולה בכל תוקף. מבחינתם נחצה קו אדום. כל הרעיון של תנועת המרי העברי, של שיתוף פעולה, פשוט התפרק באותו רגע. האחדות מתה.
אז מה קורה עכשיו? המאבק ממשיך, כמובן, הוא לא עוצר, אבל הוא כבר לא מאוחד, הוא מתפצל לשני נתיבים, שתי תפיסות עולם שונות לחלוטין, שהתחרו זו בזו על הדרך הנכונה להשגת עצמאות. בצד אחד, ניצבו ההגנה והזרם המרכזי. הם דיגלו במה שנקרא מאבק צמוד. מה זה אומר? להתמקד במה שחשוב באמת לציונות, עוד עלייה ועוד התיישבות. הם טענו שפעולות טרור רק מזיקות לתדמית בעולם וגוררות תגובות קשות מהבריטים. ובצד השני, הפורשים, אצ"ל ולחי. הגישה שלהם הייתה מאבק רצוף, כלומר מלחמת גרילה, בלי הפסקה, בלי פשרות, עד שהבריטי האחרון יעזוב. בלב האסטרטגיה של ההגנה, של המאבק הצמוד, עמד נשק אחד, עוצמתי במיוחד, ההאפלה. המבצע האדיר הזה להבאת ספינות עמוסות בניצולי שואה לחופי הארץ. וזה לא היה רק מבצע הצלה. זה היה אולי מעל הכל נשק תודעתי ומורלי אדיר. ואם יש סיפור אחד, אונייה אחת, שמספרת את כל סיפור ההפעלה טוב יותר מכל דבר אחר, זאת כמובן הספינה אקסודוס. צריך להבין, עשרות אלפי ניצולים יוצאו למסע המסוכן הזה על ספינות רעועות, כשהם מתחמקים מהצי הבריטי האדיר, וכל מה שהם רצו היה להגיע לחוף מבטחים, להגיע הביתה. ביולי 1947, אקסודוס עם 4,500 ניצולים על סיפונה נתפסה על ידי הבריטים. עד כאן סיפור מוכר. אבל אז הבריטים עשו טעות. טעות היסטורית. במקום לשלוח את המעפילים למחנות המעצר בקפריסין, כפי שעשו תמיד, הם החליטו להחזיר אותם לגרמניה. תחשבו על התמונה הזאת לרגע. ניצולי שואה מורדים בכוח מאונייה ונשלחים חזרה לאדמה המקוללת שממנה הצליחו לברוח. כל העולם היה פשוט בהלם. וזה בדיוק מה שהציטוט הזה מסביר. פרשת אקסודוס הפכה את הקערה על פיה. פתאום בריטניה לא נראתה כמו אימפריה שנלחמת בטרוריסטים, אלא כמו בריון שמתאכזר לקורבנות האומללים ביותר של המלחמה. הלחץ הבינלאומי על לונדון הפך לבלתי נסבל. וזה משאיר אותנו עם שאלת המפתח, שאולי אין לה תשובה אחת פשוטה. מה בסופו של דבר הכריע את הבריטים וגרם להם לעזוב? האם זה היה המאבק המזוין, הבלתי פוסק של הפורשים, שהפך את השהות פה ליקרה ומסוכנת מדי? או שמה היה זה דווקא הלחץ המוסרי, הסיפור של המעפילים, ששבר את הלגיטימציה הבריטית בעיני העולם? שתי דרכים שומות כל כך, מטרה אחת, והיסטוריה שנכתבה בהרבה כאב.